לנו פיפול, כאן אני לא רוצה בטל ורד היום. והיום! יש לנו פרק ממש ממש מיוחד בשבילכם. כן, היום אנחנו חוגגים חנו קריסמס. אז, לא אכפת לנו מנצרות, לא אכפת לנו מיהדות, לא אכפת לנו מדתות בכלל. אנחנו אזרחי העולם ואנחנו נחגוג מה שאנחנו רוצים. מה שבא לנו, בייסקלי. אוקיי, יש לנו את זה. יש לנו את זה, שאני באמת יודע מה נושא עם זה. זה לתלות על הדלת. על הדלת. תולים את זה על הדלת. טוב. ברור. יש לנו את זה, יש לנו את זה. יש לנו את זה, אני מקווה שזה נורא יעבוד, כאילו. כן, גם אני מקווה שנורות של איילים יעבדו. יש לנו כוכב. יש לנו כוכב. שדרך אגב הוא מרגיש ממש כמו סקוטש לניקוי של כלים. שיפת כלים לגמרי. יש לנו כאלה ששמים בהם מתנות. והכי חשוב. הכי חשוב, טם טרלם, העץ. זה יהיה העץ. אוי, מה קרה לו? קצת... קבצ'צ'ה, כן, בטיסה. כן, צריך לפתוח אותו אחד אחד. איזה עוד שטויות קנינו? יש לנו את הפטיט שלג. פטיט שלג. יש לנו את זה, שזה אתה תאכלי עוד מעט. זה צריך להיות בתוך השוקו. זה יהיה בשוקו. זה סוכריה. יש לנו נרות. נכון, בצורת עץ טורבלין. עוד גרב. עוד גרב של מרי קריסמס. כן, מה אתה רואה? רקת לי את זה לתוך הנעל. סליחה, יש לנו שתי צלחות. לאכול סופגניות. אז, מה שאנחנו בעצם הולכים לעשות, זה לחגוג חג שוב משולב עם חנוכה ועם קריסמס, נכון מאוד, ובגלל זה קוראים לו... חנו קריסמס! בדיוק מאוד. אז בקיצור, קישטנו את הבית, כמו שאתם רואים, בקישוטים הקטנים שקנינו בג'מבו ברומניה. נכון, יש את זה בפרק הקודם. ועכשיו, הנה העץ שאותו אנחנו צריכים לקשט עם הקישוטים הללו. מה שאנחנו עושים זה לקחת את הקישוטים האלה, יש לנו פה בנץ' עובדם, הרבה, ו... בעצם לצייר עם צידי אקריליק דברים של חנוכה עליהם, כדי שנוכל לתלות את זה על העץ, וזה יהיה חנו קריסמס. נכון מאוד. ככה פשוט. בואו נתחיל. בואו נתחיל. טוב, בעצם אנחנו מבינים, מנסים להבין איך תולים את, את הקישוטים על העץ. וזאת תהיה התשובה. פשוט מניחים את זה? כן. זה יתפוס נראה לך? זה כבר תפס. זה אמור להיות ככה, נכון? נכון. אוקיי, ויש לנו גם את הקישוטים הללו, שעליהם אנחנו הולכים לצייר עוד מעט את ענייני החנוכה, והראה למתיים מקשט את העץ. נכון מאוד. אוקיי, תראו, זה התוצאה. נייס. טוב, עכשיו בואו נלך לעיקר של הסרטון הזה לצייר. צייר אותה? גם בצד השני? לא, בינתיים יש רק את הצד הזה. אוקיי, האמת שלא חייב שני צדדים. אני רוצה רק צד אחד לעשות ולקלוט אותם פשוט ככה. כן, אני ציירתי סביבון, ואתה ציירת החנוכיה. סביבון וחנוכיה. אוקיי, זה כבר התחלה. בוא נצבע. טוב, אז בעצם התחלנו כבר לעשות את זה, הבאנו את כל הצבעים לכאן. אירן כבר מתחיל פה לצבוע. מה, אתה עושה בזהב? אני מנסה. האמת שזה יפה בזהב. אני עוד מתלבטת על הצבעים של הסביבון. אחרי שחשבתי שזה התחרבן לגמרי, זה איכשהו הצליח לי. אני עושה פה נר, ואירן עדיין עובד על החנוכיה שלו. נראה טוב. נראה טוב, זה יהיה על העץ עוד מעט וזה יראה ממש ממש טוב. אם נעצום עיניים ונתרחק זה יראה נהדר. טוב, תראו איזה... אני לא מאמינה, איזה יופי, איזה משלים, מה? קיצר, כמו שאתם רואים, החוטים מופרדים מה... איך קוראים לזה? לבבות הקישוטים. אז בעצם סיימנו עכשיו את הציורים, ויש לנו את זה. שאני עשיתי, שזה חנוכיה. ונר. ונר. וסביבון. זה הזמן. טאם טאדאדאם טאדאם. לקשט את העץ. טאדאדאם טאדאם. טאם טאם טאם. תראי. רגע, רגע, ועכשיו הסביבון. רגע. רגע, רגע, אבל זה לא... סביבון. אני אתלה אותו פה. תגיד לנו כולנו את הסביבון. רגע. תראה לכולנו את הסביבון. סביבון! איך תראה את הידיים שלי, יום היגד. סביבון. טאם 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 טאם. יאללה, תשים. בואי נראה איפה אני אשים את ה... כן. כן. עכשיו יש לנו גם חנוכיה. איפה היא? טאם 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 טאם. וואו, יש לנו עץ של חנו קריסמס! כן, רוצה לחלק לכם, חג שמח. כן. ואל תאכלו הרבה סופגניות כמוני. כי מה קרה לך אתמול? וואי, אתמול. כמה סופגניות אכלת? 12. משהו כזה. זה היה... זה היה נורא. טוב חברים, סתם. אז בקיצור, סיימנו את העץ של חנו קריסמס שלנו. הכל מוכן כאן.
אנחנו נשים אותו כבר בבית, אבל אנחנו צופים לו חצי שעה בלבד. כי יש פה שלושה חתולים. הולכים להתעלל בו כליל. היה שלום חבר יקר. היה שלום חבר יקר, אתה היית עץ טוב, אבל אתה לא תשרוד ככל הנראה. כן. אבל לא נורא. כן. טוב, אז תקשיבו. אני מעדיף לא להיות בקטע הזה, זה פשוט נורא. באנו רצינו לצלם את העץ שסיימנו עם סופגניה, אבל כמו שאתם רואים, הכל פה מגעיל ומעוך. זה כבר לא נראה כמו שזה נראה אתמול. אבל בגלל שאנחנו ממש, אני ממש רוצה לצלם את זה עם סופגניה. בטל מתעקשת לצלם את הסופגניה, לא משנה כמה מגעילה היא תהיה. היא לא כזאת מגעילה, היא ממש טעימה דרך אגב, תראו. טוב, אוי, איזה כתומה יצאה, זה נראה רדיו-אקטיבי. תקשיבי, התאורה פה מחמיאה לה בקטע אחר. בקיצור, אנחנו הולכים עכשיו לצלם לכם כדי שתראו איך זה נראה בסופו של דבר. קווה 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 אם אהבתם אותנו אתם, אז בואו נמנסות לעשות לנו סאבסקרייב כאן למטה. כאן למטה, ולהירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי לקבל עדכון כל פעם שסרטון חדש עולה. חג שמח לכולם. חג שמח לכולם. ביי. ביי.